אבא, רוצה לראות פירואט? ברור. עכשיו תיקח אותי לחוג, שלא נאחר. מתרגש, יובלי? הוא מתרגש, אני מתרגשת. אני לא מאמינה שהבן שלנו כבר הגיע לגיל בר מצווה. פפ, תעצור. תראה לי רישיונות בבקשה. חדש. די, אבא, לא עכשיו. לא כל יום הבת שלי מתקבלת למשפטים. מה? אם החיים שלך ייגמרו ברגע, ביטוח החיים שיש לך היום לא יספיק כדי להגן על המשפחה שלך. שאל את סוכן הביטוח שלך על הפניקס הגנת הכנסה, ביטוח החיים שמגן על ההכנסה החודשית ומבטיח לשמור על רמת החיים שלהם במקרה פטירה שלך. משפחתך מתקיימת כיום מהכנסת שני בני הזוג. עם ביטוח החיים שיש לך כיום, אתה חושב שאתה ובעיקר בני משפחתך מוגנים במקרה פטירה. אז הגיע הזמן שתדע, יש מצב שאתה לא ואתה בביטוח חסר. ביטוח החיים הרגיל מעניק למשפחתך במקרה של פטירה סכום כסף חד פעמי שעלול להוות סיכון עקב תכנון לקוי של תקופת הזמן הנדרשת להגנה על ההכנסה השוטפת, או אובדן הסכום בעקבות התנהלות פיננסית לא נכונה. ביטוח חיים חד פעמי שיש למרבית האוכלוסייה הינו כ-500,000 ש"ח בממוצע, המספיק במקרה הטוב לשכר חודשי של 1,500 ש"ח. רחוק מאוד ממה שהם צריכים. לכן, כדי באמת להגן על המשפחה שלך ועל ההכנסה החודשית, פיתחנו את הפניקס הגנת הכנסה, שיהווה תחליף לאובדן הכנסתך. אני אסביר איך עובדת השיטה של הפניקס. במקרה של פטירה, אנו נעביר למשפחתך בכל חודש הכנסה קבועה, על פי השכר החודשי שלך ולא סכום חד פעמי. הכנסה זו תאפשר למשפחתך להמשיך ולממן את הוצאות המשפחה השונות במקרה של פטירה. לכן, מומלץ לדאוג לכך שהיקרים לך מכל מכוסים בביטוח הפניקס הגנת הכנסה, שיעניק להם שקט נפשי וכלכלי, שיקל עליהם במימון ההוצאות המשפחתיות, וישמור על יציבות כלכלית לאורך שנים. לפרטים נוספים פנה לסוכנות קלרונים בטלפון 04-871-0364 ותתחיל גם אתה לדאוג לעתיד משפחתך.